היום התכנסנו כולנו, נשים וגברים, לזעוק את זעקתן של נשים שביתן אינו מבצרן. איך ייתכן שבחרה אותו והוא בחר להכאיב לה, לאיים, להשפיל, לפגוע? הוא מסתובב בינינו. הוא יכול להיות מנהל בנק, עורך דין, הוא יכול להיות כל אחד. והיא? היא כבר לא יכולה להיות אף אחת. עד מתי נזעק? עד שאחרונת הנשים תזקוף קומתה. עד שאחרונת הנשים לא תפחד לחזור הביתה. בוקר טוב, קודם כל אני שמח באמת לראות את ההשתתפות וההירתמות של כל כך הרבה עובדות וגם עובדי עירייה לצוות החשובה הזאת. הקיום שלנו תלוי בזה שנדע לכבד אחד את השני, לחיות אחד עם השני, לעזור אחד לשני. אז אם זה הבסיס לקיום שלנו, אז הדברים ההפוכים, שבדיוק הפוך, של חוסר כבוד הדדי, של פגיעה בשני, של אלימות, זה בדיוק האנטיתזה ליכולת לקיים את העולם הזה. מי שנוהג באלימות, זה הוא פשוט לא מבין את המהות שמה זה להיות בן אדם, שאתה צריך לחיות בחברה, בקהילה עם עוד אנשים. ואנחנו מבחינתנו כעירייה, אני כראש עיר, איפה שנצטרך להסביר, לפעול, למגר, לאכוף, נעשה את זה בנחישות, די לאלימות בכל צורה, אנחנו נמשיך לפעול, ביתר שאת לקידום הנושאים החשובים האלה. תודה. אנחנו כאן היום. זאת ההוכחה הטובה ביותר שהתקדמנו. אנחנו נשים וגברים, עובדי עירייה, תושבים, חברות מועצה, חברי ועד העובדים, מנהלים בכירים, מנהלות בחירות. אנחנו היום עומדים ואומרים די לאלימות נגד נשים. אנחנו כאן כי אנחנו מתחייבים לא לנקוט באלימות כלפי נשים, לא להקל ראש, לא להצדיק אלימות כלפי נשים ולא לשתוק. אנחנו כאן כי אנחנו דואגים לחברה שוויונית וצודקת.